כיף, לילה טוב. כוכב נולד כשר, הגיע לקיצו, הגיע לקו הגמר, יש זוכה, ונדב בורנשטיין קצר לכם עונה שלמה שהטריפה את העולם היהודי ל-3-4 דקות, נדב? בהחלט שכן, זה הריאליטי החם ביותר בקרב אוכלי מצות וגפילטה פיש, שים לב למתמודדים בתחרות A Jewish Star, כוכב נולד, הגרסה החרדית. הטקסטים הם דתיים. הטקסטים דתיים, הנעימות והעיבודים, אבל שים לב להשקעה, הצילום, ההפקה, כמו כוכב נולד שאנחנו מכירים, אמריקן איידול. השפה היא מערבית לגמרי. לגמרי, מתמודדים מאות מכל העולם, מוזמנים ארצות הברית, קנדה, אירופה, לא משנה מאיפה, וזה כל כך דומה לכל מה שאנחנו מכירים, שים לב איך זה מציית לחוקים, למשל, בסיפורים נורא מרגשים שהמתמודדים משתפים בהם את מי שאמורים להצביע להם. My mother was carrying a bouquet of roses. She got off the city bus, crossed the street, and was unfortunately hit by a pickup truck, and she just didn't survive after that. Would my mom wish for me to be a Jewish star? I really think so. I really think so. She's been very supportive of all of us. כן. אז אתה אומר שהם ממש על פי הפורמט מחפשים גם את הסיפורים המרגשים. נכון, וגם מחפשים את המתמודדים בכל מקום, ואיך אפשר בלי מתמודד ישראלי כשר שהוא גם משגיח כשרות. מה אתה אומר? כן, מתבריה, שמע איך הוא מספר על עצמו. אני משה ויטון, נשוי ואב לשניים. אני משגיח במסעדה סינית, תאילנדית. ואני אחראי פה על המסעדה, על הכשרות. ברוך השם אצלי יש כישרון מולד, שאני מאוד מאוד אוהב את השירה. משגיח כשרות בסושייה. בהחלט שכך, אוכל תאילנדי, למה לא? כל אחד צריך, גם כשהוא אוכל כשר, יש מנצח. זה כבר אמרנו, מפתיע גם, תראה את רגע ההכרזה. שקוני גולדמן היה הפייבוריט שלי משלב האודישנים. אני הייתי בעד דוד מוסקוביץ', אבל בסדר, כל אחד והעדפות שלו. מיוהנסבורג, דרום אפריקה, הוא מנצח בגדול, שואל את עצמו הצופה מה מקבל המנצח, מכונית לשנתיים של חברת הונדה, כן, מקום שני, כרטיסים לישראל, חופשה בארץ הקודש. אתה יודע, זה פשרה יהודית כזאת, כאילו מכונית, אבל שלא יעלה יותר מדי, לשנתיים. נכון, וגם הכרטיסים חופשה לישראל, אבל זה גם קצת ציוני, קצת צלילי מהמנצח שנתרשם כולנו, אגב, זה לא הבטחה לקריירה, זוכר העונות הקודמות לא ממש הצליחו, לא, בטח בחתונות הם לאים. ברי מצווה בעיקר. אז איך נשמע הזוכה? הכוריאוגרפיה, אפשר אולי טיפה יותר לעבוד, אבל בכל זאת... פייר, פייר לדם בינינו, לא להעליב אף אחד, אבל הילדים שהבאת מההתחלה היו יותר מוצלחים אפילו, אני חושב, מאז... טוב, כן, חבל שלא סימסת, מספיק באדיקות, הייתי עסוק בתוכניות אחרות, והפסדת. יכול להיות שהייתה שם קומבינה בקהילה, משהו? לא, לא, לא. נדב, תודה רבה.